מהי הדרך היחידה להביא שלום עולמי ולפתור את בעיית הסבל הקיומי כאחד? והתשובה היא בידיעה כי אני האנושות כולה. זהו. ביהדות, הגאולה הלאומית אינה התכלית האחרונה. יש תכלית שהיא גבוהה ממנה, והיא הגאולה הרוחנית האישית של כל בני האדם. מכאן שאנחנו יכולים לשנות את חיינו אם נשנה את גישתנו לחיים. בקבלה אנחנו מוצאים כי תיקון עולם הוא האיחוי הרוחני של עולמנו שהתנפץ לרסיסים. בהתאם לכך, הרגע שבו נראה את עצמנו, כלל האנושות, כגוף אחד, ולא כאויבים זה לזה, הוא רגע הגאולה הנשגב. הסוד בבחינת היותנו אור לגויים הוא בהגדלת מעגל האנחנו. לא מדובר באנחנו והם, ולפיכך הם אויבינו, אלא כולנו אחים צאצאים לאותם אבא ואמא קדמוניים. בתוך האנחנו נמצא אכן חוכמת הנסתר או חוכמת הנצח, והיא הידיעה כי אני האנושות כולה.